שלום הרווקים והרווקות הזמניים, כי עוד מעט בעזרת השם תהיו נשואים. בכל זאת אתם יכולים להקשיב, זה יהיה בשביל החברים. על כל פנים, האם אפשר להתחתן בין עדות שונות? כי בגלל תגרת יד הגלות יש אשכנזים, יש ספרדים, יש תימנים, יש אתיופים, וגם אשכנזים יש זוגים שונים, וגם ספרדים וגם תימנים וכולו. שטויות. במקרה הטוב זה, אני אומר שטויות, כי באמת זה לא שטויות, זה שנאת חינם. שנאת חינם. אם אני שונא בן אדם כי הוא עשה לי צרות, זאת לא הדרך, צריך להשלים וכולו. אבל אם אני שונא בן אדם שלא עשה לי כלום, אלא בגלל שהוא שונה ממני, אז זה שנאת חינם. אני לא שונא, אני רק לא רוצה להתחתן. אז זה נקרא שאתה שונא. אם אתה אומר, אני לא מתאהב, זה משהו אחר. לא כל אחד מתאהב בכל אחד. אבל בגלל שזו עדה אחרת, איזה מין דבר זה? אפשר לחשוב שאנחנו עמים שונים. מה זה משנה? מה זה משנה אם אתה אתיופי או אתיופי לבן? מה זה אתיופי לבן? הנה אני, אתיופי לבן. מה זה משנה? הדבר הזה, זו שערוריה שאי אפשר לתאר. זה לא משנה. פעם אבא אמר לי, הבת שלי, יוצאת עם תלמיד מהישיבה שלך. נו, ברוך השם. איך קוראים לו? ככה. אמרתי, בחור מעולה, צדיק ולמדן מעולה. הוא אומר לי, אבא, הוא אשכנזי או ספרדי? אמרתי, אני לא יודע. מה אתה לא יודע? לא, אני לא יודע. הוא קצת בהיר, וגם קוראים לו לוי. אז אני לא יודע מה הוא, וזה לא מעניין אותי. אומר לי, בכל זאת תבדוק. אמרתי לו, מה אכפת לך? אנחנו אשכנזים, אם הוא ספרדים, איך הוא יצטרף לזמירות? איזה מין נימוק זה? שאלתי, בדקתי, אמרתי, הוא ספרדי. טוב, אז אנחנו לא רוצים. אז מה היה בסוף? הוא התחתן עם אחרת, והבחורה לא התחתנה, לקח לה 10 שנים להתחתן. נו באמת, זה שטויות. יום אחד אשתי אמרה לי, תדע לך, הילדים שלנו אף פעם לא ידעו אם אנחנו אשכנזים או ספרדים. כי אתה התפללת לפעמים בבית הכנסת אשכנזי, ולפעמים בבית הכנסת הספרדי. אז הם לא ידעו. אני לא זוכר. מעשה קונדס. כשהייתי בשיעור א', כמו כל אחד, לפעמים הייתי עושה בדיחות לא במקום. אחד שאל אותי, אתה אשכנזי או ספרדי? אמרתי, אני לא יודע. מה, אתה לא יודע אם אתה אשכנזי או ספרדי? לא. מה, זה חשוב לדעת? אם זה חשוב, אני אבדוק. אני אשאל, מה, אתה לא יודע? לא. אבל אתה לא יכול להיות, מה עם ההורים שלך? אני גר. אני גר צדק. ולא אמרו לי אם אני אשכנזי או ספרדי. אבל אם זה חשוב, אני אבדוק. לא, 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 לא. זה לא חשוב. למחרת הוא שואל אותי, איך אתה גר צדק? הרי אתה עולה לדוכן. כן. התגיירתי להיות כהן. אמרו, אין דבר כזה. מה זה אין דבר כזה? עובדה יש אני. אבל אין דבר כזה להתגייר להיות כהן. אני שאלתי רב גדול, והוא אמר לי שכן. איזה רב גדול? אני לא זוכר את השם. אחד עם זקן לבן, הוא אמר, זה בסדר. אחרי שבוע אמר לי, אתה לא גר צדק, זה לא נכון. אנשים מכירים אותך מילדותך. אז למה אמרת שאתה גר צדק? ועבדת עליי, אמרתי, פעם הבאה. אל תשאל בן אדם אם הוא אשכנזי או ספרדי. זה העונש שלך שאתה שואל שאלות כאלה. מה זה משנה? קיצור, אותו דבר. אשכנזים, ספרדים, אין הבדל. אני מסכים שלפעמים יש הבדלים במנטליות. יש בחור אחד, הוא עלה מאיזה מדינה, אני יודע, בצפון אפריקה, והוא רוצה בחורה כנועה. ככה הוא ראה אצל ההורים שלו. הוא מתחתן עם בחורה אמריקאית משוחרת, למחרת החתונה היא אומרת, שלום, אני הולכת לקולנוע עם חברות. זאת אומרת, את נשארת בבית. זאת אומרת, אני הולכת לקולנוע. אז הוא סוגר עם מפתח,
אז הוא יוצא דרך החלון, והוא מקבל התקף לב. טוב, אבל זה לא קשור. יש גם, תדעו, בחורים אשכנזים שרוצים בחורה כנועה. מאיפה זה נכנס להם בראש? אני לא יודע, אבל הם ככה. ויש גם בחורות ספרדיות, שאוהבות חופש וכולו. זה לא קשור. נכון, הבדלי מנטליות, לפעמים זה מפריע. אבל הבדלי עדות, זה אותו דבר, אין שום הבדל. לא להתבלבל, אלא להתחתן. שלום לכם, הצופים, הצופות.